אתה מתחרט? אתה מרגיש גיבור? הוא גם לא קלט את המעמד שהוא נמצא בו. הוא לא קולט שהוא במעצר גם. נחמן איינשין, צעיר חרדי בן 23 מירושלים, נעצר הלילה בחשד שרצח במכות את ביתו התינוקת. עורך דינו טוען כי מרשו טופל בעבר בשל בעיות נפשיות, אך מתעקש שלא היו סימנים מוקדמים לתקרית. מעצרו הוארך ב7 ימים. בתחנת המשטרה לא ידוע על כל אלימות כלשהי או עבר כלשהו של החשוד, גם לא באלימות בין בני הזוג. לא ניתן היה לצפות כזה דבר מראש, כי אין לו רקע אלים בכלל. השיגעון שלו לא מתבטא באלימות. הוא מאובחן? זאת אומרת, יודעים מה יש לו? אני הבנתי שבעבר הוא אושפז כמה פעמים. ידעו, אולי לא טופל מספיק, אולי לא... אבל כאשר אדם הוא לא שפוי, אתה לא יכול לדעת בדיוק. אף אחד לא... זה הרי מעשה לא שפוי. אז אף אחד לא ניתן היה לצפות את זה.